unser arm Städtel nebach brennt. Weise Winden mit ihr Gossen reißen, brechen und zerblossen. רבותיי, הרב מנחם ברקן, מייסד, בונה, יוזם של המוזיאון הזה. 100,000 שמות בסך הכל יש כאן. 76,000 שמות של יהודי לטביה, ו-25,000 שמות של יהודי מערב, בגרמניה, אוסטריה, צ'כיה, שהוא מכאן. לנו יש רק 25,000 שמות, אבל כאן הוא גם מאושוויץ, עוד 5 קרנות של נשים דוברות הונגרית. אנחנו מתארים בין הרשימות, מתארים שהן נשים מטרנסילבניה, כי מהונגריה יש כל השמות היהודיים כבר. וארבע הוקרו על ידי יד ושם. כל אחד שידוע שהוא עזר ליהודים, אנחנו חרטנו את השם עליהם מיוחד. אויף וויק, שטייט הבוין, שטייט הרעין גבוין, אלף טייגל פונם בוין, זנן זיט צפלוין, דרי קיין מזרח, דרי קיין מיירן, ונדי רשט קיין דורן, ונדם בוין, gelost alle hefkerfahren sturen sorg ich zu mein mame her sonst mir noch nicht stehen wenn ich mame eins und zwei bah a Vögel werden ich will sitzen auf dem Boden Und will ihn verwiegen Ibern Winter mit a Trest Mit a schönen Nigen בית הכנסת האדום נבנה ב-1865 ובית הכנסת הלבן נבנה ב-1823 שאלו למה צריך שני בתי כנסת סמוכים זה לזה יש בדיחה ויש הרבה מקומות שאומרים אחד לחסידים ואחד לליטאים אבל פה לא צריך לא לחסידים ולא לליטאים בדרך כלל כשבנו שני בתי כנסת אחד היה לחורף ואחד היה לקיץ זה שהיה לחורף אפשר היה לחמם אותו והוא שמר יותר על החום וזה שהיה לקיץ לא היה בו חימום הקירות היו הרבה פחות ולכן השתמשו בשניהם בדרך שיבת פוניבש
הישיבה הזאת, או הכולל הזה, או הקיבוץ הזה. כשהוא נפטר, אז קיבל אחריו את הרבנות בפונוביץ', כולל גם את רשות הישיבה הקיבוצית הזאת, הרב כהנמן. ומאז הרב כהנמן התחיל לפתח את הישיבה. הפיתוח הראשון היה בשנת 1922. הייתה לי מצווה אחרת, כבד את אביך בעת, בעת אמך, זה לרבות אחיך. לרבות את אחיך הגדול. אחיך הגדול, כיוון שאחי הגדול, הוא הגדול, לא אני, יש לי זקן ואין לו זקן, זה לא מלכון דבר. אבל גם לא הכי קטן. ולכן כשאמר בו, אז עדיין לא שכנע, אבל כשאמר, בטיול הזה אנחנו נהיה ביאנשוב. יאנשוב זו תיירה שאבא שלי גדל, שיחק שם. אני נוסף על הכל, אני ברזילאי, הרגשנות זה אדום אמריקאית. כל המשפחה שלנו, כל המשפחה עזבו את ליטא, חוץ מאחות אחת ובעלה עם שישה ילדים שנשארו והושמדו. כל המשפחה עזבה לדרום אמריקה, לברזיל, עוד לפני פרוץ השואה, ולא בגלל השואה. הכלכלית, כל פנים, רק חיפשתי את המגרש כדורגל, כי ויליאם אומר שהוא לא אוהב כדורגל, הוא לא יודע איפה זה. כי אבא שלי כן ידע איפה זה. לפני שהוא הלך ללמוד בתלת ובמיר, והיה לי תלמיד חכם גדול. כל פנים, אחי אמר, וואלה, תקשר את זה באיש צורה לפרשת השבוע. עוד מילה מהרשע. קילל את עם ישראל, רצה לקלל את עם ישראל. וכל הקללות שלו, הקדוש ברוך הוא הפך אותם לברכה. מה טובו עליך יעקב? הוא ניסה, כתוב שאחרי הכל, כיוון שהכוונות שלו היו רעות, אז בסוף באו עלינו. הנאצים ועוזריהם רצו להחריב את סלבודקה ואת פוניבש' ואת חברון. כל הישיבות, סלבודקה, אנחנו נראה, יש לנו פעמיים סלבודקה. סלבודקה המקורית, ואחר כך סלבודקה שעברו במצד השני. אז רבותיי, כל הקללות של בלעם הפכו לברכה בארץ ישראל. זאת אומרת, כשאני בא, אני רואה את פוניבש', אני פעלתי מול המבנה, מול המבנה, כי ראיתי את הפוניבש' ירוק שזכיתי לקבל ממנו נשיקה, נשיקות, וזכיתי לקבל ממנו חיבוקים, וראיתי אותו. חיברו את זה לכבודה. אתה רואה? וככה אני רואה. אז הקדוש ברוך הוא מגלגל. עכשיו אני מגיע לפה, אני רואה את ריסטה. עכשיו הוא צריך לתת לי את הסנדוויץ' עם השוקולד, אנחנו מחפשים את זה בכל הטיול. שאלתי הבוקר, איפה מרמלד, איפה זה? אני התלבטתי, האם לבקש מאחי או לא, ושהוא יכול לתת דרשה. טילדה קסטרו הוא ילד קטן לידו, הוא יכול לדבר שעות ולא לחזור. כל אחד עם הדוגמאות ממקום הולדתו. אבל אני רואה שם את התובעה, כמה נקודות. השם שלנו זה זינגרביץ', כאשר זה כמה וכמה דורות מליטא, במקומים שונים, זה מתחיל מווינסק, ממשיך לריגה, מריגה ממשיך ליאנושוק. זה עוד היה מסוג הישיבות הקודמות, כלומר, ילדים מקום, בחורים מקומיים שבאו כאן ללמוד. הדגש כאן היה על תנועת המוסר, כסלנטה שהגיע לקובנה, אחרי שהיה בווילנה והחליט לעזוב את שם קובנה, מסיבות שנרחיב עליהן.
שמואל יעקב קורשו. בית הכנסת הזה שרד בזמן השואה, ועל רקע זה היה כאן מחלוקת גדולה מאוד. הרבנים, מי שהיה פה הרב שמעשה נתן את, קבע את הדברים, זה הרב שפירא, אמר שצריך להעביר את התיבה לשם. הם לא עשו את זה כמצוותו. כשהרב שפירא היה בא להתפלל גם למקום, היו מעבירים את החזן לשם. כלומר, משום כבודו, אבל לא בגלל זה. בית הכנסת הזה, הוא המשיך לפעול מעשה עד מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה, חלק גדול מבתי הכנסת נהרסו. בית הכנסת הזה שימש כמחסן לנעליים של הגרמנים. כשהרב שפירא היה בא להתפלל גם למקום, היו מעבירים את החזן לשם. כלומר, משום כבודו, אבל לא בגלל זה. בית הכנסת הזה, הוא המשיך לפעול מעשה עד מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה, חלק גדול מבתי הכנסת נהרסו. בית הכנסת הזה שימש כמחסן לנעליים של הגרמנים, וזה מה שהציל אותו. עוד לפני כן, כבר במלחמת העולם הראשונה, הייתה פה ספרייה גדולה, וכשצפו את המלחמה, אז לקחו את הספרים שהיו כאן והחביאו אותם בעזרת אנשים. בית הקברות היהודי החדש, בקובנה. דיין אלמנות ואבי יתומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמות ששת המיליונים אחינו ואחיותינו, רבבות רבבות אלפי ישראל, אנשים נשים וטף. קיבלתי אישור לקרוא את המכתב שכתב סבא נחום לאמא ריבי נריה, הכוונה, היוזמת באהבה ובכובד ראש את הנסיעה לה ולבנות הנוסעות אימה. צאתכם לשלום. שבוע טוב, נסיעות טובות להרחבת הדעת והעמקת שורשים. ישנם כוכבים שהיו ואינם. ממשיכים להאיר בעולם. ויש כוכבים בחלל העולם שקרני אורם הם עדיין בחינת נעלם. ישנם חיים ואישים שבחייהם מתים. וישנם מתים שחיים וקיימים ומפרים ומרבים. ישנן תחיית המתים לגופים ולמקומות, וישנה תחיית המתים לנשמות. יש מורשת המועברת דרך לימוד והוראה, וישנה מורשת אבות ודורות המתמשכת בראייה. קירוב עצם אל עצמו, חיבור ואיחוד, מצמיח פירות, שורשים, הרמוניה וליכוד. דור לדור יביע עומר ודעה, יהיה השם עמכם בכל פינות ומחנות, ותודה רבה לאמא. יש מרכז ספורט ומגורי ספורטאים. במשך מאות שנים פה היה בית הקברות היהודי.
בתחילת היישוב של וילנה, זה היה עמדי. המבצר כאן לכיוון ההוא, ואלה חלקם בתים אותנטיים, חלקם בתים שחודשו, אבל זה פחות או יותר המתחם של העיר העתיקה של וילנה.
שם מאחור, זה היה חצר השולוי. כלומר, בתי הכנסת, בית הכנסת הגדול, ועוד 16 בתי הכנסת נוספים, היו במתחם הזה, בית הכנסת של הגאון, הוא שם היה מתפלל באופן קבוע. בית הכנסת הגדול, אמרנו שהוא היה באחד מבתי הכנסת הגדולים ביותר באירופה. בית הכנסת הגדול. מה שאמרו כאן על האירופה, יש מקומות. כיום זה הבית ספר, זה הופצץ במלחמת העולם השנייה, והרוסים הרסו את זה לגמרי. יש תוכניות לחפור מתחת ולבנות קומה אחת. העירייה תומכת בזה. הוא מביא את המפתח של הקבר. זה השער של הגטו הקטן, מפה יצאו 11,000 יהודים שנרצחו עם אח שמם בזכר. בין 6 בספטמבר. ארגן להם חיים פחות או יותר גבירים. בין שאר הדברים שהוא עשה והקים תיאטרון בגטו. זה בניין התיאטרון של הגטו, אתם רואים כאן עם נדונק והציר כבבניין הזה, במשנת 1942-1943 היה גרדין הגטו תיאטר. היו פה ויכוחים ומריבות, היה יהודי בגטו בשם קרוק, שכתב אחר כך ספר זיכרונות גדול מאוד, עכשיו תרגמו אותו לעברית. הוא היה הספרן הראשי של ספריית סטרשום. ואחרי שבאים לכניסתם של הגרמנים, אז מינו אותו, כמי שמבין בספרים, שהוא ימיין את הספרים בספריית סטרשום, ואת הספרים הטובים שייתן להם יעבירו לברלין, ואת הספרים הזהו שיכניס את הספריות המקומיות, וגם לספרייה של אוניברסיטת וילנה. הוא כמובן הבין את המשמעות והבריח די הרבה ספרים במקום הזה, אבל בהקשר של התיאטרון הוא הוביל התנגדות גדולה מאוד לפתוח כאן את התיאטרון, והתפיסה שלו הייתה שבבית קברות לא מציגים, והוא הבין את המשמעות שמה זה, מה זה גטו ובית קברות לא מציגים. אבל למרות זאת גנץ שעמד בראש היודנרייט בשיתוף עם קצינים גרמניים שהשתתפו בדרך כלל בהצגות הבכורה, הקימו כאן תיאטרון לתפארת, ואומרים שאנשים היו עומדים כאן בתור שעות כדי לקנות כרטיסים, וכל הצגה שהייתה פה, כל הכרטיסים נמכרו. הבית הזה לפני שכניסתו של היודנרייט היה בית ספר, וכאן היו המשרדים של היודנרייט, שהיו משרדים די גדולים, כי היו הרבה מאוד אגפים ביודנרייט.
הזכרנו חלק מהם, הזכרתי את כולם, חינוך, תרבות, דיור, כל מה שאתם רוצים כדי לקיים קהילה. מ-80,000 יהודי ירושלים דליטה נשארו... זה קולו של אבא קובנר. לנגד עינינו נקראו מאיתנו הרי אמת נכון, אנחנו חלשים וחסרי מגן, אבל התשובה היחידה לרוצח היא התבוננות. אחים, מותר ליפול כלוחמים בני חורין מאשר לחיות בחסד המרצחים. להתגונן, להתגונן עד נשימתנו האחרונה. ויטנברג עם אבא קובנר, שהצטרפו אליהם עוד הרבה מאוד בחורים צעירים מכאן, המשיכה לאסוף נשק והמשיכה לחפש דרכים כדי, כמו שאומר, להתנגד בסופו של דבר למה שהגרמנים נותנים קראצנאט 1943. אנחנו יודעים, הדבר ראשון שהיודנרייט ידע על קיומם של הפרטיזנים האלה ושל רימה מטרתה. ומי שעמד בראש היודנרייט ידע, והיה איתם בדברים, אבל לא נמרת. לקראת סוף שנת 42, שנת 43, הגרמנים כנראה גילו שיש כאן מתחיל למרד. שאלו מי זה ויטנברג, לקחו אותו ויצאו החוצה יחד איתו. אנחנו נראה אחר כך את המקום שבו ישב היודנרייט, ליד כיכר השואה, שירצו הגרמנים עם ויטנברג יחד איתם. הייתה התקוממות של היהודים שם במקום. הם היה להם גם כן נשק, הם הרגו את הגרמנים שפרצו אותם, ויטנברג ברח והעלימו אותו והוציאו אותו מחוץ לגטו. כמובן שהגרמנים לא עברו לסדר היום בסיפור הזה, ותוך 24 שעות הם חזרו חזרה ליודנרייט ואמרו לו, גנץ היה מפקד היודנרייט, תוך 24 שעות אם הוא לא יוסגר, אנחנו שורפים את הגטו. גנץ פנה לפרטיזנים ואמר להם את זה, אבל גם המשטרה המקומית הודיעה את זה גם ליהודים. היהודים הבינו שהולך להתבצע פה משהו, ובאותו לילה אומרים שהייתה פה התקוממות גדולה של היהודים שדרשו להסביר את ויטנברג. אנחנו חוזרים כאן לבניין הזה. הייתה פה ישיבה סודית של ה-PPI, ובישיבה הסודית הזאת העלו כמה הצעות. ויטנברג לא היה איתם, הוא היה מחוץ לגטו, ופתאום נפתחת הדלת וויטנברג נכנס פנימה. הדעה הרווחת הייתה שלא להסביר אותו, אבל בסופו של דבר ויטנברג אמר, אני אסביר את עצמי. הוא נתן את האקדח שלו לאבא קובנר, מינה אותו כמפקד באותו זמן, והלך ליודנרייט והוסגר. אנחנו יודעים שלטפו אותו ישר לגיסטאפו. הגיסטאפו לקחה אותו כנראה לכלא לוקאסקי, ואנחנו מוצאים אחד ואחד מהתאים, מצאו גם את שמו, שהוא כתב שצריך מקום את המשפטה. כמובן, הפרטיזנים ברשותו של אבא קובנר המשיכו לפעול. לכניסה למנזר, שחלק מהכמרים שהיו במנזר הם הוכרזו אחר כך כחסידי אומות העולם, כי לכאן הגיעו כמה יהודים שהם הכביעו אותם, ובהזדמנויות שונות הם היו מבריחים אותם החוצה.
אבל זו פעולה ששום יהודי לא יכול היה לעשות, כי הוא פנה כקומר לתושבים והתעניין ושאל איפה ספרי התורה. המקום הזה היה עיר הבירה של ליטא. הייחודיות של טרקאי זה שהיא נבנתה למעשה על חצאי איים של אגמים. היא מסובבת בחמישה אגמים, חלק מהם גדולים מאוד. היום כל האזור הזה הוכרז כשמורת טבע בינלאומית, אונסקו נתן את הכיסוי לזה, והמקום הזה נבנה אז בגלל האגמים האלה עם מבצר שראיתם אותו כשאנחנו ירדנו. המבצר הזה למעשה אחר כך זה התחיל להתפתח ובנו בתים נוספים. אנחנו יודעים על סימנים שהיו כאן תושבים במאה השמינית. באופן במאה ה-13 הגיע לכאן גדמינס עם קבוצה של אנשים כדי שיעזרו לו לבנות כאן גם את המבצר וגם לפתח את המקום ולהחזיק את המקום. בתוך הקבוצה הזאת היו קראים, היו טטרים, היו הרבה מאוד עמים שונים שאחר כך התפזרו. הקראים מצא חן ביניהם המקום והם נשארו כאן, וזה נהפך ברבות הימים לבית בירה של הקראים בכל אירופה. של הרב משה צבי נריה מצד אחד, של הרב יצחק אפשטיין מצד שני. סבתא רבתא שלי, שזכתה להכיר את הבן הראשון שלי, הוא היה החימש שלה, נולדה בריגה. הרבה שנים היא הייתה אומרת לנו, אתם לא מבינים מאיזה עיר מפותחת הגעתי ארצה והתגוררתי בחברון. וכל השנים השואה לא עניינה אותי יותר מדי, היא מאוד הציבה אותי, היא העמיסה עליי, ולא אמרתי, היה, נגמר, אנחנו בארץ ישראל, בונים אותה, מתנחלים בה, מתרחבים בה, לא צריך להתעסק עם מה שהיה. וחשוב לי לדעת מה סבתא עברה, מה עברו כאן היהודים, כי אם אנחנו לא נזכור, לא יהיה מי שיעביר את זה לדור הבא שלנו. וככל שמשתתפים בחוויה של האדם יותר חושים, שמיעה, ראייה, ריח, תחושה, החוויה מחלחלת אצלך פנימה. שתי מילים, אני יכול לסכם את הכל. ריגשת אותי.
במקצועיות, בסדר, אותי זה לא הפתיע. אני מפתיע 30 שנה, רצינות, מקצועיות, נהננו כמה שאפשר ליהנות, אבל נהננו. מכל דקה, גם מהדברים העצובים, גם מהדברים הכואבים, יישר כוח גדול לך.